המנהל האזרחי הקים מעקה לאורך כביש פה שמשרת את ההתנחלויות ובעצם קוטע חמש דרכים חקלאיות שהן דרכי הגישה לאדמות האלה. אנשי הכפר מחו, פנו למנהל האזרחי, זכו להתעלמות גורפת. יש כאן כל שבוע תפילת מחאה ביום שישי בצהריים, והם רואים שבהיגיון ובהפגנות שקטות לא זוכים להתייחסות. هذا العدو بعد عشرات السنين ما زال يعتقد لأن الكبار يموتون والصغار ينسون. لا وألف لا. فالكبار يموتون والصغار يزدادون صمودا، يزدادون إصرارا، يزدادون تمسكا بحقوقهم.